תדעו צדיקים, מי שנותן לשוב הישראל צדקה מעומק הלב ומגדיל את הישיבה ומחזק את הישיבה ומרומם את הישיבה ומחזק את הישיבה חזק בזמן הזה ובכל הזמנים, מובטח לו שיהיה לו ישועות גדולות והצלחה גדולה, והקדוש ברוך הוא יאיר לו את כל החיים וישפיע לו שפע גדול ביותר ויפתח לו את כל השערים. בבקשה, כל אדם שעושה צדקה יגיד לנו אני עושה צדקה, וידעו שכל אדם שכותב ואומר לנו אני עושה צדקה, אנחנו עושים משהו עמוק בנפש שלנו בינינו לבין השם, בקבלה שקיבלנו על עצמנו בימים הקשים שעברנו. כל אדם 50 שקל, 100 שקל, 100,000 שקל, כל אדם שנותן צדקה ואומר לנו נתתי, יש לנו משהו עמוק עם השם, של כאב גדול עם הקדוש ברוך הוא, ואנחנו מזכירים אותו בכוח גדול ביותר. וזה לא יהיה רק בעולם הזה, גם אחרי שנהיה פה, כל אדם שיהיה עם שוב הישראל ועם שור נפש צדקה לשוב הישראל, הקדוש ברוך הוא יהיה איתו בדברים שאפשר לשער ולתאר.